השלטון, השלטון, אני אחד משניים או שלושה תריסרים שב-62 עזבנו את המפלגה הקומוניסטית והקמנו את הארגון הזה שבעצם השם שלו היה הארגון הסוציאליסטי הישראלי והעיתון קראו לעיתון מצפן. ב-1997 נערך באוניברסיטה העברית בירושלים כנס שציין 35 שנה להקמתו של ארגון מצפן. בארגון לא היו מעולם יותר מעשרות בודדות של חברים, אך המאבק החזיתי שניהלו חברי הארגון בישראל ומחוצה לה בכיבוש של 1967 ובציונות בכלל, הפכו את חברי הארגון למיעוט מבודד ושנו. עכשיו אני לא יודע כמה אנשים פה היו פעילים מבחינה פוליטית בשנות ה-70, אבל בשנות ה-70 זה היה אין לשנוא את מצפן. אם לא שנית את מצפן, אז אתה היית בכלל, לא היית פטריוט, היית חתיכת זבל. מצפן זה היה הדבר שצריך לשנוא אותו. היות ויצאנו מהמפלגה הקומוניסטית, אנחנו היינו מאוד נגד מונוליטיות אידיאולוגית. אז למצפן היו גבולות. קודם כל, אנטי-ציונות. לא בלתי, אנטי. דבר ראשון. דבר שני, אנטי-קפיטליזם. בתוך זה, תהיה מה שאתה רוצה. רוצה להיות טרוצקיסט, תהיה טרוצקיסט. רוצה להיות אנרכיסט, תהיה אנרכיסט. רוצה להיות מאויסט, תהיה מאויסט. אבל הגבולות, יש גבולות. אנטי-ציונות ואנטי-קפיטליזם. זה היה מצפן, ולפי דעתי גם נשאר. אני הייתי ראש ארגון הסטודנטים הישראלים בארצות הברית וקנדה. אנחנו בעצמנו, לארגון הסטודנטים, היה לנו מחלוקת גדולה עם גולדה, כי גולדה אמרה, הפלסטינאים לא קיימים. זו העמדה שהיה קשה מאוד להגן עליה. יש יהודים ויש ערבים. ולא היה יהודים, ערבים ופלסטינאים. זה לא היה דבר כזה. ואינני יודעת מה קרה לפלסטינאים האלה מגדה המערבית עד 5 ביוני, או יותר נכון, עד 11 ביוני. איפה הייתה הישות הפלסטינאית? גולדה מאיר אמרה, אין דבר כזה עם ערבי פלסטיני. אין, לא קיים. אמרה, אז אמרה, אז מה זה גולדה? מה זה כל החלטריש הזה? אז אמרו. אבל אתה הולך ובודק את העובדות, הסיפור הוא אחר. פה מוכרים לוקשים. הארץ הזאת עובדת על שטיפת מוח. אין היסטוריה של הסכסוך הציוני-פלסטיני בבתי ספר, לא מלמדים את זה. זה צריך לאסוף מהשוליים. וגולדה מאיר, אני לא סובלת את הערבים בגלל מה שהם גורמים לבחורים שלנו לעשות להם. עושים נבזויות והם האשמים. אנחנו הקורבן. עשו לנו את זה. זה השמאל הציוני. תינופת. תינופת. תינופת מושגים פוליטיים ותינופת מושגים היסטוריים. חתיכת תינופת, זה הכל ירשם. הכל ירשם. התרגזת, אוקיי. זה תמיד מרגיז אותי מחדש. זה תמיד מרגיז אותי מחדש. Hello. Hello, Aki. Rada. Good morning. How are you? I'm okay. I'm okay. I'm fine. Did you get over the cold? Yes, nearly, nearly. I was very ill when I spoke to you last time, but it's a little bit better. Chaim Hanegbi is bringing out a book on houses in Jerusalem and the families that lived in them. He called it Houses Talk. הסיפור הכתוב הוא איך בנו את הבית, איך חיו בבית ומה קרה להם ב-48. והצילומים זה בדרך כלל האדם שבו מדובר ליד הבית של ילדותו. הנה, מחנה הפליטים עידה, לפני שאנחנו יוצאים. הנה האישה מעידה, פלאחית, בת 75, מצביעה על הבתים במלחה של היום, מזהה כל בית בשם המשפחה של בעליו. I was born in Katamon, which was, of course, in West Jerusalem, and it was a largely Christian area, actually. There were a very small number of Muslim families, but we had mostly Christians, and actually quite a few Jews at the time. זה יכול להיות שער של אלבום. האיש נולד בבית, יושב בפתח שלו, ומצביע על עץ הפירות שממנו היה נוהג לאכול כשהיה ילד. מה שמדהים בליפטה, אחרי 50 וכמה שנים שהכפר נטוש,
אתה הולך בין הבתים, כל הצי הפרי מניבים. Then I remember in April 1948, our street was virtually empty. Hardly anyone was left. We hung on because my mother kept saying, nobody is going to drive me from my home. Nobody, no Jew, no human being on earth is going to make me leave my home. And so we stayed on. And then it became increasingly clear that we couldn't stay because we didn't know how long our house would actually last. We might have been bombed. אני גרתי בשכונה שהייתה מעורבת, יהודים ערבים. עד שיום אחד הערבים נעלמו. אז בתור ילד, מה זה ילד? הייתי בגיל בר מצווה, הייתה לי ב-48. זאת אומרת, כבר הבנתי משהו, אבל בכל זאת היה לי חידה גדולה לאיך הם נעלמו ולאן הם הלכו. I don't understand it. I tell you, because if you take a bird's eye view of the whole process, then you can see that it's now in the last stages. And usually, the closer it comes to the end, the more bitter the struggle. I hope you're right. Yes, this in Vietnam was the same thing. South Africa was the same thing. I told Elsie, I saw her on Wednesday, I told her about your views. Yes. She said, oh, Aki's always optimistic and he's wrong. And she's always pessimistic and she's wrong. אלפי פאליס הגיעה לישראל מגרמניה בתחילת שנות ה-60. כחברה בתנועת נוער ציונית שמאלית, היא מגיעה קודם לקיבוץ. אך המציאות שהיא נחשפת אליה מעוררת אצלה ספקות. והשאלה האחרונה שאף אחד לא יכול לענות לי עליה הייתה שאלת העבר. אני... הגדת הקיבוץ, כל קיבוץ באזור בגליל המערבי הייתה שלא היה פה כלום כשהגענו. מצד שני, לכל צידי הדרך, מחיפה צפונה לגליל, היו השרידים של כפרים ערביים. בזמנו עוד לא יכולת לראות אותם, היו מסגדים, היו כנסיות, אפשר היה לראות שחיו שם אנשים. ישראל של שנות ה-60 הייתה שונה מאוד מישראל של היום, לאדם שהיו לו ערכים אוניברסליסטיים, אדם שהיו לו ערכים הומניטריים, שהאמין שכל האזרחים צריכים להיות שווים. לא היה בית פוליטי בארץ במובן מסוים, כי אנשים לא רצו להתייחס לזה, היה קונסנסוס לאומי, שאלה לא שאלות, שלא צריך לדאוג לדברים כאלה. מקימי מצפן היו ברובם ילידי שנות ה-30 בירושלים ובתל אביב, אשר התחנכו בתנועות הנוער ואשר החזון הסוציאליסטי מהפכני הוביל אותם להצטרף בשנות ה-50 למפלגה הקומוניסטית. אך גם זו לא מילאה אחר הציפיות. שני חבר'ה מהמפלגה בתל אביב עם חברים מהמפלגה בירושלים, והתחלנו לדסקס עניינים ששייכים למצב במפלגה, לחוסר דמוקרטיה במפלגה, ולעובדה שהמפלגה היא בעצם תנועה לידידות עם ברית המועצות, ולא תנועה מהפכנית שיש לה מטרות לשינוי החברה. אחרי שהעיפו אותנו במפלגה, או שחלק יצאו, חלק העיפו אותם, אז החלטנו לא ללכת הביתה, אלא להקים משהו אחר. וזה התוצאה, זה התוצאה הראשונה שבציבור ידעו ש... יש שם משהו אחר. המאמר הראשון זה, יש טובת שאנחנו, לא, בפעם הראשונה מופיעים בציבור, מסבירים מי אנחנו, ומה, יש טובת, נגיד, לארגון מהפכני וכל וכל, היינו יותר אופטימיסטים, חשבנו. אנחנו ראינו צורך בהקמת ארגון בלתי תלוי, שמאלי, שיחתור לסוציאליזם, מבלי להיות מחויב לאינטרסים המעצמתיים של ברית המועצות. מצפן הרי קיימים מ-62, אבל אף אחד כמעט לא שם לב אליהם. היו כמה אמרים, אני זוכר, על ההתפצלות שלהם מהמפלגה הקומוניסטית והתייחסות וזה, אבל הם היו גורם שולי ביותר. תראה, העיסוק המרכזי שלנו היה כאילו בצידי הפוליטיקה, קבוצה קטנה, שהתעסקה בדברים שנראו לאנשים אחרים פנטסטיים, עד כדי כך
שלא כעסו עלינו, רק גיחחו. גיחחו על קומץ ישראלים שמדברים על העם הפלסטיני, על בעיית הפליטים, על הזכויות הלאומיות של הפלסטינים, על האסון הפלסטיני ב-48. אז עד 67 זה נראה לא רלוונטי, לא לעניין בכלל. אני התחלתי לבוא לפגישות פוליטיות ופגשתי את אנשי מצפן, תל אביב, אז הייתה עיר קטנה ובסוף הייתה פוגשת כל מי שחיפשת, ושם התייחסו לשאלות האלה. וגם שם פעם ראשונה פגשתי ערבים שיכולתי לדבר איתם, לנהל איתם שיחות פוליטיות. תהליך חל במשך השנים האלה, מ-63 עד 66 או 67, אנחנו הגענו לתפיסת הציונות כתנועת התנחלות, ולהבנת מדינת ישראל כמדינת מתנחלים, ולהבנת אופי הסכסוך הישראלי-ערבי כסכסוך מטיפוס קולוניאלי. כמובן, עם הייחוד שלו, אין שני סכסוכים דומים בעולם, אבל בקטגוריה כללית זה סכסוך בין מתנחלים לבין האוכלוסייה שהיא הייתה קורבן ההתנחלות. בחודשים הראשונים של 1967 מתכוננת ישראל למלחמה. מצב הרוח ירוד ביותר, ישראלים רבים עוזבים את הארץ, אך מנגד ישנו גם גל התנדבות של צעירים יהודים מכל רחבי העולם שמחליטים דווקא אז להגיע לישראל. אחד המתנדבים הוא מיכאל ורשבסקי, אז עדיין תלמיד ישיבה צעיר מצרפת. בתקופת מלחמת 67, ב-6 ביוני, ב-8 ביוני ירדתי מירושלים לקיבוץ שעלווים, קיבוץ של פועלי אגודת ישראל, שראש הישיבה היה מוכר לי, להתנדב, ביום האחרון של המלחמה, אני חושב, ראיתי שהכפר שנמצא כמה מאות מטר בצד השני של הגבול של הקיבוץ, ראיתי תמונה של פליטות, וזה תמיד דומה, מיציאת מצרים ועד היום, ועד קוסובו, זה תמיד נראה אותו דבר. אני זוכר שאלתי את הרב שלזינגר, ראש הישיבה, מה זה, הוא היה בשמירה וליוויתי אותו, הוא אמר, הם עוזבים. זהו, לא היה לי שום תודעה פוליטית, לא היה לי שום יחס לנושא הישראלי-פלסטיני, אבל ראיתי את זה. כשכמה חודשים אחר כך באוניברסיטה, אני רואה סטודנטים שמרביצים לסטודנטים אחרים וסביב הנושא הזה, אני אומר, אבל זה נכון, ראיתי את זה. אז גם אני חטפתי מכות. הניצחון הישראלי שינה את מצב הרוח מהקצה אל הקצה. ההנהגה והציבור נסחפים באופוריה מוחלטת ומתעלמים ממצבו של העם הפלסטיני שעולמו חרב עליו בפעם השנייה תוך פחות מ-20 שנה. מאז מלחמת 67, שאם אני מגיע לשערי השמיים, אומרים לי, יש לך איזה דבר שאתה מתגאה בו? אני אומר להם כן, ההתנגדות הנחרצת, החד משמעית, הברורה לגמרי, למלחמה, לכיבוש, שום פקפוק, שום מיסוס, יש את זה במסמכים, והקריאה שלנו לסגת מיד מכל השטחים הכבושים, בלי תנאי. הגדרת הכיבוש, הגדרת המצב, מהשביעי ביוני 67 יש כיבוש, ומכיבוש נגזרים כמה דברים. נגזרים, לגבי אנשים שמגדירים את עצמם כאנשי שמאל, הזדהות בלתי מותנית וטוטלית עם העם הנכבש. ללא קשר עם המדיניות שלו, ללא קשר עם הנהגתו, ללא קשר עם האסטרטגיה שלו, הזדהות בלתי מותנית עם העם הנכבש. הזדהות גם, או תמיכה בכוחות הפוליטיים שמייצגים את העם הנכבש, ללא קשר עם הסכמתנו או אי הסכמתנו, ובכלל אם זה רלוונטי מה הסכמתנו או לא, עם האסטרטגיה שלו, עם הטקטיקה שלו, עם השיטות שלו, הוא, היום אני אומר אש"ף, אז לא השתמשנו באש"ף, השתמשנו בפתח, בחזית העממית, חזית דמוקרטית, הם אלה שמבטאים את העם הפלסטיני ואת מאבקו לשחרור, ואנחנו איתם. פתאום אחרי מלחמת ששת הימים, בבת אחת הם זינקו למפת התודעה הקולקטיבית הישראלית. והיה פה באמת, לא ידעו איך לאכול אותם. מתחילה אורגיה של שנאה, השמצות, איומים. בכלל לא הבנו איך מה שקוראים היום כלי תקשורת, ואיך אנשים שנחשבים לרציניים מתעסקים בכזאת אינטנסיביות
בקבוצה שאנחנו ידענו את גודלה האמיתי. אני חושב שהיינו פחות מ-20 איש. היה מסע הסתה ללא כל תקדים נגדנו. ללא, זה ממש קשה לתאר את זה. זאת אומרת, האנשים שלנו היו מותקפים באופן אישי, אני קיבלתי בלי סוף טלפונים, היו לי אז שני ילדים קטנים. הילדים היו מקבלים טלפונים של איום על חייהם. היו מרימים את הטלפון והיה מופיע איזה מניאק בטלפון שהיה מאיים עליהם ברצח. חברי מצפן היהודים סבלו בעיקר מהתנכלויות לא מתוכננות בעת הפגנות ומאיומים. חברי מצפן הערבים לעומת זאת סבלו מהתנכלויות שיטתיות מצד המדינה, וזאת בצורה של חקירות ומעצרים. ב-5 ביוני התעוררתי בבוקר, ב-10 אני שומע רשת פט נדמה לי, כל ישראל, חדשות, 5 דקות אני שמעתי על המלחמה שהמצרים התקיפה את ישראל, פתאום נכנסים שוטרים, עם האוזים שלהם, מתחנת מג'ד אל-קרום, אז לא הייתה עדיין קרמאל בנויה, וחיפשו אותי. עם צו ביד, צו מעצר, שאלתי מה פתאום, אמרו, אני מסכן את ביטחון המדינה. זה היה ההתנסות הראשונה שלנו בהפעלת קשרים מחוץ לארץ. בזה מילא תפקיד מרכזי אלי לובל, והוא היה הראשון שפיתח מערכה בינלאומית להגנת חליל, ואני חושב שזה עזר מאוד. ויצרנו קשרים עם השמאל בעולם, ולמדנו איך לפעול בזירה הזאת. בתור בן אדם שיודע ערבית, ויודע גם את המנטליות הפלסטינית, הלכתי לירושלים ולאזורים האחרים בכדי לראות מי בעולם הערבי, מהשמאל הפלסטיני, עשוי להיות בשבילנו בן ברית למאבק פוליטי משותף להשיג את המטרות שלנו. מחסום נפרץ בששת הימים כתוצאה מהכיבוש, שדי מהר, כעבור שבועות ספורים, כבר היינו בחברון והכרנו אנשים, מצאנו שיש להם אותו ראש כמו לנו, והקשרים התגלגלו כמו מאליהם. ופה, אם קודם דיברתי על אורגיה של שנאה, פה הייתה אורגיה של התלהבות. הנה אנשים שיש להם השקפה בינלאומית, יש להם השקפה שחוצה תרבויות וחוצה גבולות מדיניים, מוצאים אחד את השני. וזה אמר, בצורה מסוימת, של החלום האינטרנציונלי שלנו, יש גם כיסוי במציאות. לאחר מעצרים חוזרים ונשנים, החליט חליל תואמה ב-1969 לעזוב לגרמניה. הוא התחבר שם לתנועת השמאל, סיים את הלימודים והקים משפחה. The war of 1967 revealed to me that everybody was on Israel's side. All my English friends clapped when they saw Moshe Dayan go into the old city, Jerusalem. People were very anti-Nasser. They were very sympathetic with the state of Israel, which they regarded as poor and helpless and attacked by all these terrible Arabs. And I remember thinking, oh, who the hell am I? I'm obviously not one of these people who talk like this about Arabs, but then I must be an Arab. And it was then that this process of, if you like, rediscovery of my identity started. מי שהקשיב לבי-בי-סי מכיר את זה. זה, החלק הזה היה לבי-בי-סי. שבוע אחרי שבוע שנים. במהלך שנות ה-60 עזבו עקיבא אור ומושיק מחובר את ישראל ועברו לאנגליה. I wish I could say all that.
התקופה היא שיא הפריחה של השמאל החדש באירופה, והשניים משלבים בהצלחה את המאבק האנטי-ציוני שהתחילו בארץ עם מאבקים אנטי-קולוניאליסטיים אחרים. השמאל תמיד היה אומר, כל הכבוד, מוריד את הכובע, אתה יודע, תריק עלי, הזמין אותנו, את מושיק ואותי, וכשבאו איזה ישראלים ושאלו, מי זה השניים האלה שיושבים פה על ידך? אז הוא היה דמות מרכזית באנגליה. אז הוא אמר, אלה, מה שהם חושבים על פלסטין, על ישראל, זה הדעה שלי. טריק עלי, שהיה בסוף שנות ה-60 ממנהיגי השמאל החדש באנגליה, נוסע באותה תקופה למספר מסעות עיתונאיים לארצות שהתנהלו בהן מלחמות ומאבקי שחרור. It was my first trip to the Middle East. And I have to be honest with you, before that time, I had not seriously thought about Israel and Palestine. It was, you know, something which had not entered my consciousness. But after that trip, I used to think about it a lot. I was quite haunted by the images of Palestinian children lying wounded, old men displaced from their homes, families chucked out, and I began to think that what a tragedy the 20th century was, that a people who themselves had suffered victimization and persecution at the hands of fascists who had created their own state were now doing similar things to another people who had lived there. הם הראשונים שקיפשו את הכביסה המלוכלכת בחוץ. הייתה מפלגה קומוניסטית, והיו קשרים עם ברית המועצות וכל הדברים, אבל לבוא ולהסתובב באינטלקטואלים של אירופה, באוניברסיטאות, בתחנות רדיו, בעיתונים, ולספר ולהתחיל לדון בכל הכפרים האלה שנרסו, בכל אחרי, זה היה פיצוץ. One day in the late 60s, I met a few Israelis, and they walked into my office in Soho, where we were editing the Black Duo from, and they sat in my office that day, and we discussed anti-Zionism. We discussed how the Zionists always, always used anti-Zionism and equated it with anti-Semitism. בנושא הסכסוך הישראלי-ערבי היו מסיבות שמובנות, מסיבות מובנות של אשמה לגבי השואה. הייתה להם נטייה של סלחנות כלפי הציונות. הם לא תפסו שבהקשר המזרח-תיכוני, לא הישראלים הם הקורבנות, אלא לישראלים יש יהודים משלהם. דניאל כהן בנדיט, שנודע בסוף שנות ה-60 בכינוי דני האדום, ונחשב ממנהיגי תנועת השמאל החדש באירופה, הכיר את אנשי מצפן מפעולות משותפות, והגיע בהזמנתם לישראל כדי לנסות ולקדם את הרעיונות המשותפים. מצפן made public meetings with me, with hundreds and hundreds, they never had so much people, you know. And then the public and the majority, they were outraged, you know. And then a parliamentary from, I think it was from the right, far right Israeli, went on and said, like I speak, there are the Jews who want to push us back to Auschwitz. People came to me and said, Danny, and show me the number of the concentration camp. Do you want that I go back there? בכל הקטע הציוני, ואולי אפילו היהודי, יש מידה רב גדולה של סחטנות רגשית. וחלק גדול מהסחטנות הרגשית מתבצע באמצעות הדיבוי העצמי של קורבן. אני קורבן, אני מסכן, אתם אשמים בזה שאני קורבן, אתם חייבים לי זה וזה, אני לא אחראי על שום דבר, אתם אחראים, כל האחריות עליכם, עליהם כל האחריות, כי אני הקורבן. אתה מבין? יש פה מומנט של סחטנות רגשית. ומצפן, בייחוד בביקורת שלו באירופה, בנושא של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, או הציוני-פלסטיני, אמר, לא, אתם לא הקורבן. הקורבן זה הפלסטינים, ואתם אלה שהופכים אותם לקורבן. But here with two Jews sitting in front of me, who could call them anti-Semitic? One of them had fought in the war. So I was very, very cheered up. It was a very inspirational meeting, and they had a proposal to write an article on the situation in the Palestine and the future of that world for the Black Dwarf, and we published the article, and it was great. And we used to publish all their statesmen. Anything that came from Matzpen to our newspaper was automatically published, and they became like my educators.
people whom I listened to who knew everything that was going on in Israel, so I just trusted them. You know, it's a question of trust. I knew these guys were telling the truth. Matzpen is the owner of Israel. I wrote this in 75 or 76, because I mean, they have the courage, yeah, to speak out realities, not to make a myth of the state of Israel, but to speak out the reality, what was the consequences, the real consequence of the creation of the state of Israel. באופן כללי, הפעילות העיקרית של מצפן הייתה באירופה. ושם הם באמת עשו פעולה הסברתית שפגעה קשה מאוד במדינת ישראל, לפחות מה שנתפס אז כאינטרס במדינת ישראל. הייתי מרים רמי, טלפון אל רמי או אל מושיק ואומר, יש לי הזמנה לדבר בקינגס קולג', באימפריאל קולג' ובזה. אני לא יכול להיות בשלושת המקומות, איפה אתה רוצה ללכת? הוא הולך פה, הוא הולך שם. אתה יודע שהיה ימים בלונדון שאני דיברתי באותו יום בשלוש השפות שונות. וכנל רמי היילברון וכנל מושיק. אתה מבין? טלפון מפה, רץ מפה, רומז מפה, והם בכלל עשו מאיתנו פושעי מלחמה, והבעיה הייתה שהם הייתה להם אינפורמציה נהדרת, הם שרתו בצבא, הם ידעו הכל, הם ידעו על כל מיני דברים שאנחנו לא ידענו, וכשבדקנו אותם הם היו נכונים. ולכן, אם הייתה איזו אספה פומבית ואיזה סטודנט ישראלי מהקהל היה צועק קריאות ביניים, אני הייתי קורא אותו לחתיכות עם עובדות, הוא לא ידע עובדות. אז השגרירות הייתה צריכה להוציא חוברת מיוחדת, דע מה להשיב לסטודנטים האלה, שידעו מה להשיב לאנשים כמונו. כי האנשים בעצם, אבל זה מצחיק. זה מצחיק. ישבנו על המדוכה שעות ארוכות, מה לעשות, איך להתמודד איתו. אחד מהפטנטים שהמצאנו היה, מאחר שלא היו תשובות, שפשוט ישאלו אותו שאלות לא לעניין בחלק של השאלות והתשובות, ופשוט יעבירו את הזמן כדי למזער את הנזקים. המפגשים עם אנשי מצפן עזרו לאינטלקטואלים ולאנשי שמאל באירופה להבין את הסיבות לסכסוך בשפה פוליטית מוכרת יותר ולבקר את מדיניות ישראל מבלי שיחשדו בהם באנטישמיות. המפגשים בין אנשי מצפן לפלסטינים לעומת זאת היו מפגשים של שותפים למאבק. אנתרו משה, we met Aki, and when we met משה מחובר, was so eloquent and he was explaining the political situation and knowing so much inside information about Israel. At the time, it was like, how should I say, like a breath of fresh air to hear someone from so-called the opposite side, who is really anti-Zionist, not just talk, that could explain the event and the historical situation, what happened to the Palestinians, in the same way that we understood it. And we went on sharing platforms and became very good friends. And in Akiva's house, which was like a sort of a center for those of us, for Palestinians and Israelis who sympathized with the general aim. Wasim Abdallah, who came to England as a student in the 60s, and Rada Karmi, who came as a refugee in 1948, met with people of Matzpen in a direct way in political and political events. במקביל לקשרים ישירים אלו, החל להירקם גם ערוץ קשר עם ארגוני השחרור הפלסטינים שהתבססו באותה התקופה בירדן. I think by 1968, I had already read some of the literature of Matzpen. Some of this literature was sent to us from people in London and in Paris. I was given the task of contacting Matzpen and trying to find out more about the organization, about what they think and what are their plans for the future, what are their hopes, what sort of future do they see for themselves and so on. החזית הדמוקרטית לשחרור פלסטין בראשותו של נאיף חוואטמה נראתה לנו כארגון שהעמדות שלו, האידיאולוגיה שלו היא קרובה לאידיאולוגיה שלנו. ולכן ניסינו לקיים את המגעים, כמובן המגעים יכולים להתקיים רק בחוץ לארץ, לא פה, או דרך מאמרים, כתיבה, בערבית, בעברית, באנגלית. ומצפן كانت تطرح حلولا قريبة من الحلول التي نطرحها, ולהذا خليل هندي كلف بأول اتصال وقع في لندن مع מצפן. وعندما عاد كانت انطباعاتنا في الجبهة الديمقراطية إيجابية, وأعطتنا نظرة
دافئة تجاه ماتسبن، واعتبرنا أن هذا التنظيم يمكن أن يكون تنظيما رفيقا لنا في النضال المشترك لحل مشكلة شعبينا، الشعب الفلسطيني والشعب الإسرائيلي. There is no doubt in my mind that Matzpen was one of the great influences on the thinking of the Palestinian left. It helped demonize the enemy, if you like. It went to show a number of people that it is possible to find decent people amongst the Israelis with whom you can have a dialogue, with whom you can even have a common front. החזית הדמוקרטית לשחרור פלסטין הייתה הארגון הפלסטיני הראשון שהעלה תוכנית של פתרון הסכסוך בשלבים, כאשר בשלב ראשון ניתן אף להסתפק ברשות לאומית בשטחי הגדה המערבית ורצועת עזה. That idea of a secular democratic state might at that time might have sounded to Israelis as a call for war, but in fact on the Palestinian side it was a call for peace. It was for the first time in the history of the Palestinian people, it was positing the possibility of coexistence. It was saying we could coexist in some framework and try to define this framework. وعملنا جهدنا على التنسيق والتعاون المشترك وفق آمال كبيرة تأملناها. يحزننا أن ماتسبن لم تتمكن أن تبني قاعدة اجتماعية سياسية عريضة لها بسبب انحياز الأغلبية في المجتمع الإسرائيلي اليهودي للأفكار الصهيونية سواء كانت على اليمين أو بالوسط أو اليسار. ב-15 במאי 1974 חודרים לישראל שלושה מחברי החזית הדמוקרטית במטרה לבצע פעולת מיקוח. החוליה נחשפת לפני שהיא מגיעה ליעד, משתלטת על בית ספר במעלות בו נמצאים תלמידים ופותחת במסע ומתן. לאחר דיונים ארוכים מחליטה ממשלת ישראל על פעולת חילוץ, אך במהלכה נהרגים 21 תלמידים, שלושה מבוגרים ושלושת חברי החוליה. מצפן מפרסמת מכתב גלוי אל אנשי החזית הדמוקרטית בעברית ובערבית, אשר מופץ גם במדינות ערב ובאירופה. המכתב מסתיים במילים, מעשה מעלות מחבל במאבק המהפכני והופך כל חלקה טובה למדבר שממה בו צומחים קוצי הלאומנות למחביר ונובלים פרחי הסוציאליזם. פעולת מעלות הייתה פעולה, זה לא, זה פעולה שאי אפשר לתמוך בה, משום שזה לא פעולה נגד כוח כיבוש, נגד אלף, היא נעשה בתוך תחום ישראל, והיא לא פעולה קלאסית של מאבק בממסד הציוני או בכובש. ואנחנו في هذا بجبهة الديمقراطية نميز تمييزا واضحا بين المعتدين، اقصد قوات الاحتلال والمستوطنين المسلحين الذين يستولون على اراضينا ويحتلونها، وبين المجتمع المدني والعناصر المدنية الإسرائيلية. وهنا نقول بلغة واضحة، بالنسبة للجبهة الديمقراطية القيادة السياسية كانت تعليماتها دائما عدم إيذاء المدنيين، لكن وحدات فدائية معينة تجد نفسها محكومة بظروفها الخاصة أثناء العمل، يمكن أن تجد نفسها امام عناصر مدنيه وضع صعب وتقع بالمشكله. وهنا لا سيطره كامله للقياده السياسيه على اي وحده فدائيه صغيره تجد نفسها امام ظروف صعبه. خاله ما انه تبيتو ام كبوش سخوتوري لخم بكيبوش ואנחנו לא נכתיב לו באיזה אמצעים הוא ישתמש, באיזה הוא לא ישתמש. אני לא חייב להסכים עם כל פעולה שמוצאים נגד. למשל, אני לא מסכים שישליחו פצצות באוטובוסים, שישליחו פצצות בסופרמרקטים. אבל כל פעולה, מזוינת או בלתי מזוינת, נגד כוחות הכיבוש, או נגד הסמלים של כוחות הכיבוש, נגד המשרדים של הממשל הצבאי באזורים, או נגד כל הזרועות של השליטה, היא התנגדות לגיטימית. זה בעברית יצא ב-75, זה
רעיון שערכתי עם, עם שיח, זה נקרא שיחה עם סעיד חמאמי, שהיה אז נציג אשף בלונדון, ראיינתי אותו. חברי הכנסת, התנגדותנו לכל מסע ומתן עם ארגוני הטרור הקוראים אשף, היא פועל יוצא טבעי מרצון הקיום של ישראל. הוא מבטא התנגדותנו הנחרצת לכינונה של מדינה פלסטינאית חדשה וירידנטית. אנחנו תמכנו בזכות ההגדרה העצמית של, של העם הפלסטיני. אשף היה המקובל כנציג הרשמי, לטוב או לרע, זה לא אומר שאנחנו התפעלנו מהמדיניות של אש"ף, אבל צריכה להיות מודעות למה האנשים האלה אומרים, מה הם רוצים, ולא להסתכל עליהם בהסתכלות הטיפשית שלה, שזה פשוט עדר של טרוריסטים, שאין מה, של מחבלים, שאין מה, ארגוני מחבלים, שאין מה לדבר איתם. זה לא שטות, בסופו של דבר ישראל, ישראל תפסה שהיא צריכה לדבר איתם. ומה שאנחנו הולכים לראות היום, זה שחזור קטן של השמחה של אז. אם לפני, זה כבר 30 שנה, היה למצפן קשרים עם החזית הדמוקרטית, אז בשבילי זה חוויה אישית, אבל היא גם מעבר לאישית. שאנחנו הולכים מפה עוד מעט, מרחק של כמה מאות מטרים, ופוגשים את נאיף חוואטמה כאחד האדם. Years, it is a long time to, yes. to wait for, yes. to see you face to face. Welcome. How's your health? Fine? I become older, but... Okay, okay. Please, please. We're people. We're people. We're talking people with people. And there's a... חרף חילוקי הדעות, יש גם חילוקי דעות, יש מחלוקות. אבל יש איזה, אני לא רוצה להשתמש במילה מפוצצת, אבל אין לי אחרת. יש איזה חזון. והחזון הזה כולל אותו ואותי לאותו מסגרת. ואני מאמין שגם רבים אחרים. Whenever there used to be any activity to do with almost any struggle in the world, not just a Palestinian one, we used to see them there. And if you remember, those years were sort of governed by Vietnam years, and we used to meet a lot, not just over a Palestinian issue, because from our side, we were also, in many ways, internationalist. We believed in sort of the good and the success and victory of the socialist camp, and we wanted that, and we supported all other liberation movements all over the place, and things like this. אנחנו בתור אנשים שבאנו מהמחנה הסוציאליסטי, ההתייחסות שלנו, טובת האנושות עומדת במקום ראשון, לא טובת השבט שלי, הגזע שלי, העם שלי. ובגלל זה יצאנו מול הציונות, כי כל סולם הערכים שהציוני הוא שבטי. מה טוב ליהודים? אתה קורא את תאונת מטוס, שלושה יהודים נהרגו. אולי נהרגו עוד 200 לא יהודים? אז זה לא חשוב. To this day, when people ask me about my identity, who are you? Are you this? Are you that? Are you brown? Are you Muslim? I say I'm a ruthless cosmopolitan and very proud of the fact. And you say it means we're not just interested in our identity, a tiny part of the world, but in the shape of the world as a whole. And all the Matzpen comrades were like that. Of course they were like that. They were completely immersed in the campaign against the Vietnam War. They were completely in touch with what was going on in South Africa under apartheid. And all of them used to draw very interesting analogies between the South African apartheid regime and the Zionist apartheid regime inside Israel. So they were by temperament, by intellect, by the ideology, internationalists, cosmopolitans. And of course, that's what made the affinities very strong. אם מצפן היה יכול להמשיך עוד כמה שנים בפעילות כפי שהיה ברמת פעילות, באינטנסיביות של פעילות כפי שהיה עד 72, זה היה תורם יותר.
בתחילת שנות ה-70, לאחר שנים סוערות, מתחיל הארגון להתפלג ולהתפורר, אם בגלל עייפות של חלק מהחברים, ואם בגלל חילוקי דעות על דרכי המאבק. ב-1990, לאחר 26 שנים בלונדון, חזר עקיבא אור לישראל. הוא מצטרף להתארגנויות השמאל החדשות ומחדש קשרים מהעבר. תהיה חכמניות נבולות. זה נראה לא רע. זה אחד כזה. אוקיי. זה יותר צבעוני. ניקח את זה. אני נוסע על דאות 9 שנים, כל יום שישי, וכל פעם אני מביא לו פרחים. מכניס קצת צבע לחיים. מכניס קצת צבע, מביא קצת רגש. לא הכל צריך להיות ענייני. צריך גם קצת שיהיה איזה רגש, שיהיה... מבוגר ב-13 שנה, מאז נעצר ונכלא, כחשוד בריגול ובגידה. דאוד טורקי עזב את מצפן כבר באמצע שנות ה-60 לאחר שהחליט שתעמולה בלבד אינה מביאה לתוצאות. בעזרת יוצאי מצפן אחרים, ביניהם אודי אדיב, הקים בתחילת שנות ה-70 את הרשת היהודית-ערבית ונסע לסוריה להיפגש עם שותפים רעיוניים. עוד לפני שהרשת הספיקה לפעול, הם נתפסו, הועמדו לדין ונשפטו לתקופות מאסר ארוכות. דאוד לא יכול לבגוד בדבר שאף פעם לא יהיה נאמן לו. מה זה בגידה? בן אדם בוגד במשהו שהוא היה פעם נאמן לו, אבל דאוד אף פעם לא היה נאמן, לא לציונות וגם לא למדינת ישראל. דאוד הוא פלסטיני, הוא תמיד נלחם פה בעד עצמאות לפלסטינים, או מדינה משותפת שלא מבחינה בין בן אדם לבן אדם על סמך המוצא הלאומי. לכן הוא לא בגד בשום דבר. אני רוצה לראות שני עמים, לא שני עמים, עם אחד חי, יחד עם השני. ייווצר לאום חדש שמורכב מערבים ויהודים עם מדינה אחד על בסיס דמוקרטיה, כמו עם דרום אפריקה היום, הלבנים והשחורים חיים יחד במדינה אחד, קוראים להם דרום אפריקאים. לא משנה אם הם לבנים, הם שחורים, אם הם נוצרים או אתאיסטים, זה לא משנה, העיקר הארץ מפגישה אותם לחיות יחד ומחייבת אותם לחיות בשלום. בשבילי השאלה הפוליטית היא לא איפה עובר הגבול. נניח שהגבול יהיה רק תל אביב תהיה המדינה. השאלה היא מה יהיה בתוך המדינה הזאת. האם בתוך הגבול, ואיפה שלא יעבור הגבול, המשטר יפלה בין בן אדם לבן אדם על סמך מוצאו, לא רק הדתי, אלא גם הלאומי, או לא יפלה. אני נגד דבר שיתנו לפלסטינים שם את אוסלו וכל הדברים האלה, ובתוך זה תהיה מדינה לאומית ערבית, ובצד החוץ, בחוץ, תהיה מדינה לאומית יהודית. זאת אומרת, שתי ישויות פוליטיות שכל אחת מעניקה זכויות לפי מוצא לאומי. מוצא לא צריך להעניק זכויות. אתה תושב, יש לך זכויות. לא חשוב מה המוצא שלך. אני הייתי נורא נלהב מאוסלו. הייתי נלהב מהרגע הראשון. ואני לא מתחרט שהייתי נלהב. ואני אפילו לא מתחרט על זה שהייתי פטי לחשוב שהדינמיקה של אוסלו תנצח את כל המכשולים. זה לא הלך. ואני גם יודע למה זה לא הלך. זה לא הלך לא בגלל הפלסטינים, זה לא הלך בגלל הישראלים. על הישראלים קשה להיפרד מהשטחים, קשה להיפרד מהכיבוש. לצאת ולהכיר בזה שאת השטחים הכבושים של 67 צריך לפנות טוטל, מלא, לחזור לקו הירוק. ואז יש אפשרות למין שלום שהוא יהיה לא שלום חלומי, לא הגשמת כל החזונות, לא הגשמת כל האידיאלים, אבל הוא יהיה תשתית להמשך המאבק, לעלות מדרגה וליצור חיים משותפים. מה שקרה גם, ההסכם אוסלו נחתם במצב כזה של אי שוויון כוחות, של מאזן כוחות כל כך מוטה לטובת ישראל, שלמעשה זה הייתה מכירת חיסול של ערפאת. כמו שכבר הטרגדיות היווניות מראות לנו, ההובריס של מישהו חזק מדי בסופו של דבר מביאים לאובדנו.
זה מביא לאובדנו. ישראל בזה שהיא חזקה מדי ומצליחה לכפות את כל תנאיה לצד השני, בסופו של דבר זורעת זרעים שיכולים להיות הרי אסון לעתידה. היה ליהודים ולערבים, היה תקופות נהדרות בעבר. מה, הם נולדו לשנוא? השנאה זה סיבת הסכסוך? סיבת הסכסוך זה ההתנחלות. לא ההתנחלות רק של היום. ההתנחלות שלפני 50 שנה, לפני 70 שנה. ההתנחלות שאתה בא לבית של אדם שיושב מדורי דורות על אדמתו, ובהתחלה אתה בונה על יד ביתו, ואחר כך אתה גם משתלט על ביתו, ומזיז אותו קצת. אנחנו נולדנו לחיות ככה, למה? בגרנדה, בקורדובה, בספרד של תור הזהב, חיו ככה. יהודים וערבים חיו בפריחה תרבותית שהיום אפשר לחלום עליה בערגה. שלא יעשו לי מהשנאה איזה צו גורלי שאי אפשר להימלט ממנו. השנאה זה דבר חדש. And today, he wants to go to Jerusalem and photograph the house. Yes. But we need the directions. Yeah, I'm going to give you the directions now. Hold on. I'm taking something to write on. Yes. Now, if you start from where the railway station is. Yes. With several roads going in different directions, you take the first road to your left. I take the first one to the left, yes. מעל שולחן העבודה של רדה קרמי בלונדון תלויות תמונות חדשות של בית ילדותה בקטמון ירושלים ושל ההפגנות בהן היא השתתפה למען זכות השיבה של הפלסטינים. Look, there's no question in my mind that the most important issue which is keeping this conflict alive and will continue to keep it alive unless it's resolved is the question of return of the refugees. No doubt about it. תראה, אם היהודים דורשים זכות לשוב לפלסטינה אחרי 2000 שנה, למה שפלסטינאי יוותר על זה אחרי 50 שנה? Jerusalem is important, of course, but I have to say to you in all honesty that in religious terms it's not important to me. I am not religious, I'm secular. I regard the whole thing as a matter of occupied territory. Hello. תראה, אנחנו עובדים פה, אני לא יודע מי יגר פה. אבל מספיק שהבן אדם יכיר בהיסטוריה של הבית. יכיר באיזשהו כבוד היסטורי או פיצוי ממשי לאנשים שבנו אותו. לאנשים שהחליטו שככה תהיה הכניסה וכאן יהיו חלונות, וכאן יהיה ריצוף וכאן יהיה גינה. אנשים שהחליטו לעשות שני עמודים פה. תראה, מושקע פה הרבה טעם, הרבה יופי. אז לא יכול להיות פיוס בלי שתהיה הכרה בחטאי העבר. I have the right, and I must have the right, and every Palestinian must have the right to go to my land of origin if I so wish it. Now, it's this right which Israel continues to deny, and which is, to my mind, the poison at the basis of this conflict. And it has to be resolved. And it seems to me that the Israelis have to do an awful lot of hard thinking facing up to their own consciences and what they have actually done and that they continue to do. הכרה בזכות חייבת להיות. המימוש זה שאלה פוליטית, כלכלית, חברתית, נושא למסע ומתן, סידורים כאלה, סידורים אחרים. אבל ההכרה בזכות? וזה אין שום ספק. להכיר בזכותם של הפלסטינים לחזור לארצם מולדתם. אין לי שום ספק בזה.
בחלקה הצמודה לקברו של קארל מרקס בלונדון תמונים מהפכנים מכל רחבי העולם. רובם המוחלט לא זכו לראות את השינוי עליו נאבקו כל חייהם. אני שמח שלא ידעתי את המציאות, שהיו לי אשליות כפי שהיו לי לפני 30-40 שנה. משום שאם הייתי מבין את המציאות של ימינו כפי שאני מבין אותה היום, אולי לא היה לי מספיק אופטימיזם לרצות, לתת לי מרץ להיאבק ולעשות דברים שאני בסך הכל דווקא לא מתבייש בהם, ההפך. אז אני אגיד לך רק זה, יש, היה בשעתו ביטוי, רק דגים מיתים צפים עם הזרם. דגים חיים שוחים נגד הזרם. זה שאתה שוחן נגד הזרם, שאתה חושב באופן עצמאי, אתה לא מקבל את מה שמעליתים אותך, את השטיפת מוח, את כל מה שלמדים בתי הספר, את כל הספרים, את כל הפרשנים, אלא אתה חושב באופן עצמאי, ומגיע לעצמה המסקנות משלך, ואתה עומד עליהן, זה הופך אותך לבן אדם חי. אחרת מה אתה? אתה סתם דג מת שצף עם הזרם. אם אני לוקח ועושה ערימה מכל התסכולים ומכל הירושים ומכל האי הצלחות, עדיין אני אומר, זה היה כדאי. כי בסופו של דבר זה מוכרח למצוא איזשהו פתרון, ואני גרגיר בתוך ההר הזה של הפתרון. גרגיר חול קטן, אבל הפקתי גם רווח אישי מכל העסק הזה. וזה תמיד צריך לחשוב על הדבר הזה. שמרתי על הצלם שלי. שמרתי על העצמאות שלי, על הריבונות שלי. לא הייתי על הנידף ברוח. שאמרו ככה, אמרתי ככה, אמרו הפוך, אמרתי הפוך, צעקתי יחי, צעקתי בוז. הייתי צמוד לאיזו גישה יסודית שאותה לא עזבתי. המחשבה שאולי זה, עוד אני אראה את זה בחיי, אז אולי לא. אבל חייתי בלי בושה. Say I'm loud, say I'm clear for the whole.